הרגשנו שלא נכון בזמן הזה להביא מטופלים לטורקיה. בסופו של יום הם מגיעים לשם, הם עוזבים את הבית שלהם, את המשפחה, את הילדים, באים אלינו. מצאנו שזה יכול לסכן אותם, ולכן החלטנו בעצם לבדוק אפשרויות אחרות. הגענו לקפריסין. אחד היתרונות המאוד מאוד בולטים בקפריסין היא קודם כל שחתמנו הסכם בלעדיות מאוד ייחודי. אנחנו החברה היחידה הישראלית שחתומה עם בתי החולים של ניר איסט הוספיטל, שזה 3 בתי חולים ענקיים בקפריסין, עובדים איתנו באופן בלעדי. הוא עובד לפי כל תקני הבטיחות הכי מחמירים, הכי קשים שיכולים להיות, ובעצם שם מצאנו בית חדש לישראלים. יש שם רופאים באמת מהמעלה הראשונה. הרבה מאוד מהרופאים שם התמחו בישראל, הם מדברים עברית, ובאמת מצאנו שם בית נפלא, צוות יוצא מן הכלל, צוות של רופאים, צוות של אחיות, יוצא מגדר הרגיל שמקבל את הישראלים באהבה מאוד גדולה, ובאמת זה נותן פתרון מאוד מאוד טוב לכל אלה שרוצים להתנתח, מפחדים להגיע לטורקיה. 50 דקות טיסה והם בקפריסין.